שתיאודור הרצל כינס את הקונגרס הציוני הראשון לפני 120 שנים, הרעיון של הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל נחשב חלום רחוק. המדינה קמה כבר לפני כמעט 70 שנה, כמחצית היהודים בעולם חיים בה, אז איזו משמעות נשאר עדיין למושג ציונות? שלום יעקב חגואל, ממלא מקום יושב ראש ההסתדרות הציונית. שלום וברכה. ושלום ליבת חדד, בוגרת תנועת הנוער צמרת. אני תוהה, נתחיל בשאלה הכי יסודית, כמו שהרצל אהב, נתחיל מהיסוד, למה צריך היום הסתדרות ציונית פעילה, חיה ובועטת? על מה ולמה? ברוך השם, כמו שאמרת, המשימה העיקרית של ההסתדרות הציונית, שהיא גם נוסדה לפני 120 שנה באותו קונגרס ציוני בבאזל, יש מדינה יהודית בארץ ישראל. אבל יש עוד הרבה הרבה משימות אחרות. הרצל דיבר על חברת מופת. כן. ואנחנו בדרך לשם, יש לנו עוד הרבה מה לעשות. רגע, לפני שנדבר על חברת המופת ועל באמת השאלה אם בכלל, אני חושבת שחלקים גדולים מהציבור הישראלי בכלל לא חושבים שחברת המופת שהרצל סרטט בזמנו היא החזון שלהם או היא החלום שלהם. אבל נשים את זה רגע בצד. בשם מה או בשם מי אותו גוף שנקרא ההסתדרות הציונית בא לעצב חברת מופת? אנחנו חיים פה במדינה ריבונית, עם מדינה, עם ממשלה, עם צבא, עם שפה, עם תרבות, עם מוסדות. למה אנחנו צריכים גוף נוסף? צריך להבין, הגוף הזה הוא גוף עולמי. הוא לא גוף לוקלי, הוא לא גוף של, הוא לא חלק מהזרועות של מדינת ישראל. כן. הוא גם מוקם שכזה. צריך להבין שאנחנו מדברים פה על חברת מופת, לא רק חברת מופת פה בארץ ישראל. אנחנו מדברים על העם היהודי כולו. אני נבחרתי בקונגרס הציוני לפני כשנתיים. כן. כן? והקונגרס הציוני זה אותה בבואה של ייצוג של כל העם היהודי. זה 700 צירים מכל מדינה בעולם, מכל זרם, פה בירושלים. כן. כן, זו הבירה של העם היהודי. אז זה זכור לנו שזאת הבירה. אני רק שואלת, האם לא נכון אולי לעשות את זה דווקא בתפוצה אחרת, שגם שם יש יהודים? הקונגרס החליט בעצמו שמאז הקמת מדינת ישראל, כל הקונגרסים הם פה בישראל. כן. כן? וזו החלטה ערכית. כן. וצריך להבין שאנחנו, המשימות האחרות של ההסתדרות הציונית לשאלתך, זה לעלות, לעודד עלייה לישראל, זה הזהות היהודית בתפוצות. זה לא הסוכנות היהודית. אנחנו, כן. אנחנו עושים, משרד העלייה והקליטה. אנחנו עושים את זה בשיתוף עם כל מי שאמרת. כן. כן? אבל צריך לזכור, אנחנו ממשיכים את אותו חזונו, של בנימין זאב הרצל. אז באמת בואו נדבר על החזון של בנימין זאב הרצל, על אותה חברת מופת ושבע שעות עבודה, ובאמת העובדה שאנשים לא גומרים את עצמם באיזה מיזם קפיטליסטי בסוגריים מדינת ישראל, אלא בונים פה חברת מופת. מה לנו ולזה בכלל היום? תראה, אני חושבת שאנחנו חיים במדינה שהיא, שלא מקיימת בהכרח את כל מה שהרצל חלם עליו. לא מקיימת בהכרח, לא מקיימת לא, בכלל. יכול להיות שלא כמעט מקיימת. כמעט ולא בכלל. ואנחנו נמצאים פה כדי לייצר חברה, שהיא חברה שהיא במובן מסוים אור לגויים, והיא חברה שהיא תהיה חברה יותר מאוחדת. וזה מה שאנחנו פועלים לעשות, גם בצמרת, בתנועת הנוער שלי, גם במועצה הציונית. אז למה, אני שוב מחפשת את הלמה צריך הזה. כלומר, למה צריך, הרי מפלגות שונות, למעשה רוב המפלגות היום שיושבות בכנסת, מציגות מצע ציוני, מצע שרואה בציונות, הוא גם מציע דרכים למימוש הציונות. למה צריך את זה? אני חושבת שמפלגה, לעומת המועצה הציונית והתנועה שלנו, היא מייצגת פלח מאוד מסוים באוכלוסייה. היא מייצגת שמאלנים, מייצגת אנשים מהפריפריה. למה? יש תנועות חברתיות גדולות שפועלות חברתי בפריפריה בלי הבחנה של שמאל וימין. אני חושבת שהתנועה שלנו, מה שהיא באה לעשות, זה לקחת את החברה הישראלית ככלל ולנסות לאחד, לנסות לבוא ולדבר על המשותף ומאוחד, ומתוך זה לייצר, גם לדבר על ערכים של סובלנות, של אקטיביזם, ולעודד גם את הנוער לשאוף לחברת מופת, לחברה מתוקנת, ולפעול. אז בוא נדבר באמת גם על חברת מופת יהודית, וגם באמת על איך שאתה רואה את הדברים, שישראל היא המרכז. הרי רוב היהודים, בוא נסתכל אפילו על היהודים בארצות הברית, הם לא אורתודוקסים, הם רפורמים, הם קונסרבטיבים, הם סופגים בשנה האחרונה, בוא נגיד, בעדינות כתף קרה מצד מדינת ישראל. מה המדיניות שלכם בנוגע לזה, למשל? צריך להבין, כמו שאמרתי, אנחנו מייצגים את העם היהודי. אצלנו בהנהלה יושבים קונסרבטיבים, יושבים רפורמים, יושבים שמאלנים, יושבים ימנים, יושבים דתיים, יושבים חרדים.
כי אנחנו מייצגים את כל עם ישראל. כן. ופה, בהקשר הזה... אתם מייצגים, אני מבינה, אבל מה עמדתכם בנוגע, מה עמדתכם בנוגע לשאלות? ברור שאם אנחנו מייצגים, אז הם חלק מאיתנו. הם חלק מאיתנו. ואנחנו בהחלט אותה חוליה שמקשרת בין מדינת ישראל לבין העם היהודי. ובהקשר הזה, נכון, בשנה האחרונה... האם השמעתם את כולכם בשנה האחרונה? ברור. עזוב את השיח. האם השמעתם את כולכם לצאת להגנת זרמים אחרים ביהדות? ברור, ברור שכן. העמדה שלנו היא מאוד ברורה. העמדה שלנו שצריך לשמור על אחדות עם ישראל. ובהקשר הזה, אנחנו מכבדים את כולם ומקבלים את כולם. צריך להבין שהעניין הוא סבוך. כן, הוא לא פשוט. גם, אני גם לא מקנה בממשלת ישראל בתוך העניין הזה. זה לא משהו שאפשר בזבנג וגמרנו לגמור אותו. זה תהליך. זה תהליך שכרגע תקוע במצב לא טוב, ואנחנו מנסים להוציא את העגלה הזאת מתוך הבוץ. מילה אחרונה שלך, על אותו תהליך, אתם מדברים על הדברים, כלומר, זה מאוד נחמד לדבר על סובלנות והכלה, אבל גם מדברים על קונפליקטים ועל... בוודאי. עצם זה שבתנועת נוער שלנו נמצאים דתיים, נמצאים חילונים, לא רק דתיים וחילונים, אלא דתיים וחילונים ממקומות שונים בארץ, ממעמדות כלכליים שונים. עצם החיים ביחד... אגב, רק יהודים. כרגע כן, רק יהודים. עצם החיים ביחד מעוררים קונפליקטים, דברים שצריך להתמודד איתם, דברים שצריך לפתור, וההתמודדות מראה שהחיים טיפה יותר פשוטים מה... הם לא יותר פשוטים, אבל אפשר, ההתמודדות היא אפשרית. ונוער שלומד לחיות ביחד גם מבין שהוא יכול לפעול ביחד, לפעול לאותה חברת מופת. תודה רבה לכם, חברים. תודה.